בנגב ובגליל. זה לא זה, יש סעיף אחר על זה. אל תגידי לי זה לא זה. יש סעיף אחר על זה. תגידי, תגידי איפה אנחנו עושים כסף. אתה מדבר על השנת מעבר? לא, את רואה, עזבי, התחלת להרבב. יואב, תמשיך. לא, די, נו, ינון, נו, תעשי את זה. אני אומר לך את כל הפירוט, אחר כך תחליט איזה תוכנית שאת רוצה. אבל אנחנו שואלים מה זה תוכנית מעבר לצעירים חרדים. תגיד לי, זה כסף שלי שאתה שואל אותי, לא הבנתי. אז תביאו את יושב ראש, אז תביאו את יושב ראש. זה כסף של הציבור, אדוני ישיבו, זה כסף של הציבור. יואב, רבק, רק תגידו מה זה, הכל בסדר, נעבור הלאה, תגידו מה זה. יואב, יש לך הסבר על השאלות שאנחנו שואלים? כן, אני מיד אסביר. אוקיי, דבר אלינו. אני גם חושב שאנשים יכולים לעבור במימון עצמי, זאת אומרת, השאלה אם צריך בשביל זה כספי ציבור.